אני עוסקת בקבלת החלטות, בניהול סיכונים, אני מתעסקת בקבלת החלטות בתנאי ודאות ומומחית לתורת המשחקים. בזכות המנחה המדהים שלי לדוקטורט, פרופסור רמזי סלימן, ועשיתי איזו עבודת MA על נושא אחר לגמרי, ושנינו נדלקנו על זה שאין מספיק מרצים שעוסקים בקבלת החלטות באוניברסיטת חיפה, ובנינו איזשהו קונספט. הכנס הראשון שלי, אחרי שסיימתי את המאסטר, היה באוסטרליה, וזה היה די ככה מהמם להגיע בכנס הראשון למקום שנקרא קווינסלנד, קרנס, עיר בצפון אוסטרליה, שנסענו אני ורמזי, ופשוט הייתי ממש בגן עדן עלי אדמות, וגם הרציתי, וזו הייתה הצלחה נורא טובה, אז היה בכלל שילוב מנצח. או, יש לי כמה כאלה, אבל אני מעדיפה לא לדבר עליהם. קודם כל, כל הטקסים של כל התארים, ואני מנחה היום את טקס הדוקטורט, וכל שנה מחדש זה מרגש אותי נורא ללוות את הדוקטורים הצעירים. המון רגעים קטנים כאלה שהאוניברסיטה העניקה לי, ואני מרגישה שאני מלווה אותה לאורך כל כך הרבה שנים. הכי יפה זה הספסל שמול הנוף, שרואים את הנוף עד ראש הנקרה, שאני יושבת שם עם כוס קפה ונרגעת, ואני חושבת שאני נמצאת במקום הכי יפה במדינה. הם חושבים שאני קשוחה, ושאני דורשת, אבל אני חושבת שהם נהנים מההרצאות שלי, ואני בטח בטוחה שהם חושבים שאני מרצה לסטטיסטיקה שמלמדת די להוריד את החרדה ואת הפחד מהמקצוע הזה. רציתי לעסוק במלונאות במשך שנים ולהיות ככה מנהלת בית מלון, אבל כנראה זה לא יקרה. שאני מאוד מאוד רגישה וטובת לב מבפנים. אני משחקת בפסאדה בלתי אפשרית, אבל אני חושבת שאת זה אני מנסה להסתיר כל הזמן. אני מאוד מאוד אוהבת לקרוא, אני מאוד אוהבת לרוץ. אני עכשיו ככה בגיל משבר ה-40 כשהתחלתי לרוץ. אני מאוד אוהבת לאכול במסעדות טובות, ואני מאוד אוהבת לבלות עם הילדים שלי ובן זוגי. אני רוצה באמת להנחיל ידע, זה לא קלישאה, להרבה דורות של סטודנטים. הייתי שחקנית. להיות מודעים ולהתמודד עם הבעיות שלנו, להיות, לאפשר לעצמך להיות חשוף ולהביע חולשות ולא לפחד כל הזמן מה יחשבו, לעשות הרבה ספורט ולהיות שלם יותר עם עצמך, פחות זקוק להערכה של אחרים.